לדבר רגע על מה שיש לנו בעצם בתוך המערכת הזאת של תחבץ פתוחה, כן? אז קודם נדבר על הפיצ'רים החדשים שהתבשלו בשנה ומשהו. אז דבר ראשון שאנחנו יכולים לראות איך שאנחנו נכנסים לתוך דאטאבוס זה סטטיסטיקות, להבין איזה חברות הן הכי בעייתיות ואיזה קווים הם הכי בעייתיים, ולהבין איזה מה זאת אומרת הכי בעייתיים? מה שאנחנו רואים למשל בצד השמאלי של המסך, הקווים הגרועים ביותר, אומר שקו 220 הוא ביצע רק 58% מהנסיעות שלו. כן, זאת אומרת לפחות, איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו מודדים כמה נסיעות דיווחו GPS. אנחנו לא יודעים אם יש נסיעות שהמכשיר בכלל לא פעל, נניח שזה נדיר, כי אנחנו רואים ש... בסטטיסטיקה בסוף רוב האוטובוסים כן מדווחים נתוני GPS, כמעט כולם. אז זה שאין עדויות לזה שהתבצעה נסיעה מסוימת, אז זה אינדיקציה מאוד חזקה לזה שכנראה הנסיעה הזאת לא קרתה. אז אפשר לראות כאן את הקווים הכי גרועים בארץ, ואפשר לראות כאן את המפעילות תחבורה ציבורית שהן הכי גרועות שיש. עכשיו במועצה האזורית גולן הנסיבות נסיבות מקלות יש כרגע, אז הנתונים אפילו סבירים. אוקיי, פיצ'ר נוסף שאפשר כבר להיכנס לתוך האתר של דאטאבוס ולהתחיל להשתמש בו זה מפה לפי קו. זאת אומרת, אני יודע שנסעתי בקו אחד של אגד, אני בוחר איזשהו מסלול נסיעה, כי יש הרבה קווי אחד לאגד במקומות שונים בארץ, אז אני בוחר את המסלול שבו אני נסעתי, כיוון הנסיעה, ואני אומר מה שעת היציאה של הקו מתחנת המוצא, ואני יכול ממש לבחור, יש לי מפה אינטראקטיבית, אני יכול ללחוץ על אייקון של אוטובוס, לראות את הנ"צ ובאיזה שעה הוא דיווח ובאיזה מהירות הוא נסע ואפילו לאיזה כיוון הייתה הנסיעה שלו ומה הייתה לוחית רישוי ועוד ועוד ועוד. אז כל הפרטים האלה זה פרטים שהם תומכים בלראות אם נסיעה בוצעה שלא כמתוכנן, או שהיא לא נסעה במסלול, או שהיא נסעה באיחור או בהקדמה, או לא קרתה אפילו. עוד משהו, פיצ'ר מעניין מאוד זה, אני יודע שכשחציתי מעבר חצייה, היום ב-6 בבוקר, אז קו של אגד נסע במהירות מאוד גבוהה ולא עצר, כן? איך אני יכול לדעת ולהבין מה היה האוטובוס הזה? אני רואה, אני בוחר את התאריך, בוחר את השעה שמעניינים אותי כרגע, ואני יכול, אני רואה בעצם איזה קווים היו בכל הארץ, בתא שטח מסוים. אני יכול לעשות זום אין ולדקור ברמת האוטובוס, להבין מאיפה הוא נסע ומה הכיוון שלו ואיזה קו ומה הלוחית רישוי. זה כלי עזר שאני מאוד מקווה שהוא יסייע למשתמשים ויסייע לחוקרים וגם באופן כללי יסייע להבין מה הדאטה הזה שעל פיו אנחנו מוציאים את הסטטיסטיקות שלנו. כן, לראות קצת את הפלט של ה-API שכבר קיים זמן מה, לראות את זה בצורה שהיא יותר אינטראקטיבית ויותר נוחה. אפשר לראות בצד ימין של המסך מה קורה כשאני לוחץ על אחד האוטובוסים. אז אני רואה את המוצא, את היעד, את המהירות, זמן, לוחית רישוי, ובמידע לגיקים אפשר לראות עוד מידע שלא פירמטנו עדיין, ופה זה גם נדבר ונרחיב על עוד הזדמנויות למפתחים שרוצים להשתלב. אוקיי, שי, תרצי להצטרף ולהציג את דפוסי הנסיעה?